לך. יש לנו 2 דקות. לא, זה טוב. אני אמרתי פה במשחק, כן, אנחנו אומרים כל כך, הם לא יכולים להתגנב אלה. ממש מאחוריך שלושתם. באזור מתגות. מתקדם טיפונת. הכי מחסנית. בכלל החלום. חלום שלישי מצד... חלום שלישי מהמורדה. זה שם? אני לא יודע. לא רואה אותו? האמת היא תיזהר מהחלומה.